יום זכויות האדם הבינלאומי. כבוד גדול להיות חבר כנסת ביום הזה. אנחנו הרי עובדים כל כך קשה כדי לקדם את התחום. יש לנו הצלחות מרשימות מהשנים האחרונות. לדוגמה, זכות לביטחון. אנחנו גילינו שאחד מהדברים שהכי מאיימים על תחושת הביטחון בישראל, זה שמיעת השפה הערבית בכל מקום. עכשיו היא נמצאת גם באוטובוסים. לכן קידמנו את חוק הלאום. כך בנוסף לעיגונן של זכויות היתר של הציבור היהודי, נבטל סופית את מעמדה הרשמי של השפה הערבית. כן, נכון, זאת שפת האם של 20% מאזרחי המדינה. בסדר, גם בעבר הרי זלזלנו בה. הנקודה היא שתמיד אפשר לעשות יותר. עוד דוגמה, חוק ההסדרה. כאן אנחנו שומרים על זכות מאוד חשובה אחרת, הזכות לדיור, בהתנחלויות. אמנם החוק הבינלאומי קבע שכל ההתנחלויות בגדה הן לא חוקיות. בסדר, אנחנו בכנסת החלטנו דווקא להסדיר הפקעת אדמות של פלסטינים. זאת זכות יסוד שאנחנו שומרים עליה כבר 70 שנה. ועדות הקבלה, זוכרים? המדינה מעניקה לקבוצה מסוימת בציבור היהודי את הזכות להחליט מי יושב על קרקע ציבורית ומי לא. על פניו זה נשמע תמוע, אולי קצת לא חוקי, אבל מה לגבי הזכות לגור עם שכנים שדומים לך? על זה לא חשבתם. תראו, אפשר להמשיך ולפאר כל היום את מורשת החוקים והצעות החוק לקידום זכויות האדם הנפלאה שלנו. איסור שהטלנו על איחוד משפחות פלסטיניות, החזקת גופות ככלי מיקוח, שלילת תושבות מפלסטינים במזרח ירושלים, הענקת סמכויות לקק"ל, גוף שפועל למען האינטרסים של יהודים בלבד. אין צורך להשוויץ. בסך הכל רצינו לברך אתכם מכנסת ישראל לרגל יום זכויות האדם היהודי, הבינלאומי, ולאחל לכם יום זכויות אדם שמח, ולתת טעימה קטנה מהיחס שלנו לעקרונות דמוקרטיים.